העניין של קווי הסיוע זה פשוט סכנת נפשות, עניין של חיי אדם, שמחוקקים חוק שעלול לחסום כל ארגון אפשרי, בלי שום קריטריונים, בלי להסביר למה. סתם לא בא בטוב. הראשונים לסכנה זה ארגונים של להט"בים חרדיים. מיד אחריהם בתור ארגונים של יציאה בשאלה, נשים נפגעות אלימות במשפחה, נשים נפגעות תקיפה מינית, שמתקשרים לרווחה, הם מפנים לארגונים שרלוונטיים לאישה הזאת, אומרים, את חרדית? אז תפני לבת מלך. אם יחסמו את הארגון הזה, לנשים חרדיות נפגעות אלימות, לא יהיה למי לפנות. המטרה של החוק הזה, לשמר את הציבור, לשמור אותו סגור, חסר ידע, קיצוני. הציבור החרדי בנוי על הסגירות הזאת, שהוא מנותק משאר העולם, משאר המדינה גם. האינטרס המובהק של מדינת ישראל זה לעשות את הדרך הממש הפוכה. הפתרון לתת סמכות לשר התקשורת, להחליט לוועדת הרבנים שאסור לה לחסום קווים מסוימים. זה מה שאנחנו עושים כאן, מבטלים את החרפה הזאת של הניסיון, של הכפייה החילונית. אני מצטערת, אבל אני לא סומכת לא על שר התקשורת הנוכחי, ולא על אף שר תקשורת אחר, שהוא יהיה מספיק אחראי לדאוג לנשים נפגעות אלימות חרדיות. אסור לאפשר לחסום קווי סיוע. קווי סיוע זה דבר שצריך להישאר פתוח, וזמין לכל בן אדם שרוצה לקבל עזרה. היחידים בינתיים שממשיכים לתמוך בחוק הזה, זה השר קרעי, חברי הכנסת החרדי, וביטן, שמשום מה ממשיך לקדם את זה בוועדה שלו, במקום לומר להם, סעו לשלום.